טוב, מרנן ורבנן רבותיי, אני רוצה לשאול, לפתוח בשאלה ששאל יהודי צדיק חבדניק. חבדניקים הרבה פעמים אין להם עניין בבוקר במקום איפה שנמצאים חבד, אין להם עניין חבד. אז הם הולכים לבית הכנסיות, ואז הם מגלים כל מיני מנהגים חדשים. אז קודם כל, אחד החידושים שיש לו בבתי כנסיות אחרים, זה שיש ברכת כהנים כל יום. חידוש. חידוש נוסף שיש לו. חידוש לא. לא, זה חידוש. בבוקר. בבוקר, שחרית, כן. אחד מגיע לבית כנסת, הוא רואה שהם עושים תפילה קצרה, מכיוון שהם אין להם, גם הם שם אין להם. אז ניגש אחד לעמוד, ומתחיל מיד 18 שלחש, הוא מתחיל בקול עד קדושה, אומרים קדושה וממשיכים בשקט, עד כאן ידוע. אבל הוא רואה שהם עושים גם ברכת כהנים, עושים ברכת כהנים בתוך כדי הלחש. פתאום החזן מתחיל כהנים בקול, כאילו. כן, והכהנים מסתובבים, מברכים את הקהל. באמצע תפילת 18, כן. אז פה, איך עושים? מה פה העניין? אז תדעו לכם שיש אפשרות על פי הלכה לעשות ברכת כהנים ב-18 של לחש. אבל הדרך המובחרת לעשות את זה, זה שקודם כל הכהנים יזדרזו ויסיימו את ה-18 שלהם. ואז הם יכולים לגשת לבמה וכל העניינים. ואם לא, אז אני הייתי מציע שהם יתפללו על הבמה. ואז תוך כדי. הם יסתובבו תוך כדי? כן, כן, גם החזן עושה את זה, אתה רואה את זה על החזן גם כן. ונקודה נוספת, זה שהחזן עדיף שלא הוא יגיד כהנים, שיהיה מישהו אחר מהקהל שסיים את ה-18 והוא יגיד כהנים. וואי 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 וואי, לא בדיעבד, גם בלי כהנים זה בסדר, אבל לכתחילה יעשה את זה אחד אחר שבמקומו. ואם אין מי שסיים, אז הוא גם יכול להגיד. אז זה הלכה, וזה דברים שמופיעים בספרי הפוסקים מקדמת דנה, כבר הקדמונים. אז הסברתי לו שזה לא כזה פלא מה שהוא חושב, שזה לא צריך לצאת, לא צריך לצאת מהכלים. או, שלום עליה. עכשיו אני רוצה, אחרי שדיברנו משהו מאור החיים, אז אני רוצה להתייעץ איתכם במשהו חושן משפט, אבל זה בין האדם לחברו באמת. בתי אבות, חלקם מתעללים בזקנים. סוגי ההתעללויות מתחלקים. יש התעללות שפשוט ממש מתעללים, מכות וצעקות וכאלה. ויש התעללויות רפואיות, שנותנים להם יותר מדי כדורים על מנת שישנו או שישתקו או שכיוצא בזה. בבית אבות אחד כזה, שאני מספר לכם, זה היה, המעשה היה עוד לפני שהמצלמות התפשטו ואפשר לשים ולראות. זה היה שחשדו שהם עושים שם מעשים שאינם נכונים והגונים. אז משפחה אחת שכרה בן אדם, הוא הציג את כל התעודות שהוא צריך כדי להתקבל לעבודה בבית אבות, ואחרי שהיה לו את כל הזה והוא בפנים, הוא יכל לראות, יכל לצלם, והוא ראה מעשים שאינם נכונים. הביאו את ההוכחות שלו לממונים, והבית אבות הזה נסגר. אני אשאל אתכם שאלה מצחיקה, אבל זה בן אדם שאל. הוא קיבל, הוא עבד 3 חודשים שם, הוא קיבל משכורת. הוא אומר, אני קיבלתי משכורת בשביל לסגור את הבית אבות. מותר לי לקחת את הכסף?
עשה את העבודה על הצד הטוב ביותר, ולכן אין לו שום בעיה ומותר לו לקבל את הכסף, הכל בסדר. אחרי שאנחנו קצת גירדנו את זה, אני רוצה, אתה איתי חכם יצחק. למה אתה צוחק? כי אני יצחק, אה? עכשיו אני רוצה באמת להיכנס איתכם טיפ-טיפה יותר. יש מושג שנקרא יבוא מקביל. מה זה? זה אומר שאני מביא, אה? שבון רשמי. כן. אני מביא יבוא של סחורה, אותה סחורה. נניח לצורך הדוגמה... קסבר, בבירות יש את זה. בבירות יכול להיות. יש את זה במוצרים, במכוניות, בחולצות, בעגלות, במה שאתם רוצים. זה נמצא בהכל. אני מביא סחורה, אני קונה אותה מאיזה מדינה ששם אין מיסוי או ש... משם הגיעו עודפי ייצוא וכאלה, ואני מוכר אותה כאן. מה ההבדל בין אם אני מוכר וזה יבוא מקביל או לא? ברגע שזה יבוא מקביל, אין אחריות. זה הרשמי. עכשיו, זה עד כאן, אמרתי לכם, זה החוק. זה שאין אחריות. היבואן הרשמי לא יש את האלו שמתקנים וכל זה, הוא יתקן לך את זה. כן, בסדר, זה הפירוש הוא ש... תלך לחברה המקורית, תלך למקורית, תקנו לך את זה, אם יש לך... נו, מי ילך לאכול בשביל איזה... אתה מוכר, אתה המוכר לא נותן אחריות. בוא נגיד את זה ככה, אתה לא מספק אחריות. סביב הנושא הזה של יבוא מקביל, נתפתחו הרבה זיופים, הרבה רמאויות וכיוצא בזה. אדם... קיבל פרסומת, שבפרסומת מציעים לו לקנות מוצר, בוא נגיד כזו מצלמה חדשה מדגם כזה וכזה, יבוא מקביל, ונותנים לו תמונה של מצלמה כזאת שם. קונה את המצלמה, בודק, ואז מתברר לו שבכלל היא לא החברה שלה, אין לה, זה מצלמה ממזר, אין לה חותמת של המותג. ולא רק זה, היא גם לא יוצרה על ידי החברה, גם בלי המותג. זה זיוף. זה זיוף מוחלט. הוא בא למוכר, אומר לו, אני רוצה שתחזיר חזרה את הכסף, לא רוצה את המוצר הזה. סליחה, אני פרסמתי מההתחלה שזה יבוא מקביל. אתה לא יכול לקחת, אתה לא יכול להחזיר את המקח. שאלה, האם טענתו של המוכר טענה? לפי ההקדמה שאמרתי, אין טענתו טענתה כלל ועיקר. למה זה חיקוי? יבוא מקביל. יבוא מקביל אין פירושו דבר דומה, אלא אותו דבר ממש בלי אחריות. עד כאן למדנו יסוד ראשון. עכשיו אנחנו מתקדמים ליסוד שני. אבל היבואן לא צריך להחזיר לו את הכסף. אה? היבואן צריך להחזיר לו את הכסף. טוב, זה כבר, איך אומרים, אנחנו מדברים כעת על הסיפור שבין ראובן לשמעון, לא על בין שמעון למי שמכר לו. עד כאן, יסוד אחד. יסוד שני עכשיו. אדם קנה חולצה. החולצה יבוא מקביל. עובר כמה זמן, החולצה מתקלקלת, טוען שזה מהר מדי התקלקל, אני רוצה, תן אחריות, תחליף לי. אומר לו המוכר, יבוא מקביל, אני לא מחליף. אבל מה זאת אומרת? זה הפירוש, יבוא מקביל, שאתה לא מחליף, זה הפירוש. אומר, אבל זה לא פייר, זה כן פייר, לא פייר, כן פייר. הגיעו לבית משפט. בית המשפט הקטן להביא אותם לבית משפט גדול, קרי בגץ. החולצה? כן, כי זה כבר היה תקדימים של הרבה דברים, היו צריכים להגיע לאיזה אחרה. מה הטיעונים? הטיעון הוא כזה. כשאתה מוכר לי מכונית, או שאתה מוכר לי מוצר חשמלי, והמוצר החשמלי הזה הוא עלול להתקלקל, ואתה כותב לי
יבוא מקביל, טען בית המשפט, לא מספיק. מכונית, אתם מקוראים מכונית שלא צריכה, שאין לה תיקונים? יש ריקול. יש לרחמים ריקול, ואני אשתקל על הריקול פה שהם מתקנים אותם, יש להם תקלה שביצרן פישל משהו. בסדר, אבל אתה מכיר מכונית שהיצרן לא פישל בהתחלה כלום ואין לה מכונית לעשות תיקונים? תמיד מכונית צריכה תיקון. אין דבר כזה, מכונית צריכה תיקון. בית המשפט הרחיב את זה ואמר כל מיני. מכונית זה דבר שצריך תיקון? אז אם אתה מוכר ואתה אומר יבוא מקביל למכונית, אז האדם לא בדיוק מבין שאין לו אחריות. הוא יודע שמכונית זה דבר שכל הזמן צריך טיפול, אתה צריך גם לכתוב לו במפורש, אין אחריות. לא כתבת לו בצורה מפורשת שאין אחריות, הוא יוכל להחזיר לך את המכונית. עכשיו, הם הרחיבו את זה לא רק על מכוניות, גם על מוצרי חשמל. כל מוצר חשמלי הוא עלול לקלקול. כיוון שהוא עלול לקלקול, אז האדם כשקונה אותו, הוא לוקח בחשבון שהוא צריך את האחריות. אתה לא אמרת לו במפורש שאין אחריות, אתה לא בסדר. עוד מעט אנחנו נגיע להגדרה מה עומד מאחורי זה. זה לא חלק ממדינה ומדינה? שמה? או, הם טוענים שהמושג יבוא מקביל לא מספיק ברור לציבור מהו. אז כשאתה כותב יבוא מקביל, זה לא הפירוש שכאילו אמרת בצורה מפורשת, אין כאן אחריות. זה לא ברור. כיוון שזה לא ברור, על מכונית ועל מוצרי חשמל, אתה תצטרך לכתוב את זה בצורה ברורה, ואם לא כתבת, אתה צריך להחזיר לו את הכסף. אבל אם זה היה למשל על חולצה, חולצה, איזה בן אדם, אה? זה לא משהו שברור מתקלקל, האדם לא מכין את עצמו לקלקול, אז מספיק שתכתוב יבוא מקביל, וזה אתה לא צריך להחזיר לו. אבל פה זה לא מדובר אם זה יבוא מקביל. פה מדובר שהחולצה זה בכלל לא של אותו... לא, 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 זה אותו... זה סיפור אחר, הסיפור הראשון היה עם מצלמה, הסיפור השני היה עם חולצה, אותו דבר, רק אין אחריות. אוקיי, עד כאן עשיתי את ההקדמה, ועכשיו אני שואל אתכם. אדם מכר עגלה, עגלת ילדים, מאותה חברה, רק שאין אחריות, הוא כתב עליה יבוא מקביל. עכשיו העגלה התקלקלה, הוא בא לבעל הבית, אומר לו אני צריך תיקון, אומר אין אחריות. אומר לו מה אין אחריות? אומר לו נתתי לך יבוא מקביל. מה אתם אומרים? למה אנחנו נשווה אותו? למכונית או לחולצה? למכונית. ולמה? כי זה דבר ש... יש פה בכל אופן חלקים מכניים כאלה, אם זה גלגלים, אם זה ברקסים, אם זה... דבר שיכול להתקלקל. נוהגים לתקן אותו? כן. מכיוון שנוהגים לתקן אותו, אז ייחשב כמו מכונית ויצטרך להחזיר אותו. אוקיי. עכשיו אני עובר לשאלה אחרת. אדם זכה במזל טוב שיוולדו לו שני ילדים בחורים, בתאומים, בלידה רגילה. ברוך השם, שמחה רבה. יש לו זורים. איך בחורים? אחד בחורים, שני אפשר. איך בחורים? שתי נשים. רציתי לראות אם אתם מקשיבים. שתי נשים. אני לא יודע איך מוצאים אותם. לא. יצאו לו שני ילדים תאומים, בפטר רחם, כמובן אחד היה ראשון, אחד היה שני, עד כאן הכל בסדר. הוא לא יודע מי יצא ראשון. הוא יודע מי יצא ראשון, הכל בסדר. הגיע היום ה-31, זה היום שצריך לעשות פדיון הבן. עשה את הפדיון הבן, אבל אתם יודעים שהאבא מכיר פחות את הילדים, במיוחד את התינוקים, הוא לא מזהה עדיין, האמא מזהה, הוא לא מזהה. אחרי שהוא מחזיר לאמא את הילד, הבכור שפדו אותו עם ברכה והכל, מתברר שפדו את השני בכלל. זה שיצא, לא זה שיצא ראשונה, אלא זה שיצא שנייה. האם צריך לעשות פדיון הבן פעם נוספת? כן. לפי שבוע מוריי ורבותיי, אני מבקש לפני שאני עונה את התשובה שתחשבו עוד הפעם.
הרב, כמו עם יצחק אבינו, עם הברכה של, הוא התכוון, הרב דיבר עם הבחורה שאמרו לה שיהיה שמחה בבית הזה, שזה, ואגב זה גם דוגמה מיצחק אבינו, שהוא התכוון לברך את עשיו, גם וגם ברוך. אתה צדוק, אתה צודק. כדי לענות על השאלה הזאת, אני מספר לכם סיפור אחר. היה יהודי אחד. לא שאלת השאלה, השאלה היא, האם הוא צריך לפדות את השני? אתם כבר עניתם תשובה שבוודאי כן. ביקשתי שתחשבו שוב. אז כדי לעזור לחשוב ביחד, אני שואל שאלה נוספת. היה אדם אחד שהיה לו קשה בפרנסה, אז הוא החליט שהוא עובד בממכר סמים. הרוויח לא רע. בינתיים אשתו הייתה בהיריון, וככה כשהיא בחודש התשיעי ממש בסוף, באה המשטרה ועשתה אצלו חיפוש בבית, ומצאו שהוא משווק זה. לקחו אותו... סמים. לקחו אותו למעצר, וממעצר למשפט, וממשפט למאסר. בינתיים אשתו ילדה. ילדה בן. פטר רחם לאימו. והבחור נמצא בבית סוהר. ולא נותנים לו לעשות פדיון הבן, לא נותנים לו להכניס את הילד, לא נותנים לו כלום. האם הוא יכול, יש שם אחד הסוערים הדתי, שהוא כהן. האם הוא יכול לעשות פדיון הבן עם הסוער הזה, בלי שהילד נמצא בשטח בכלל? אז יש פה יהודי, שכל התורה הצורה במוחו, מעוז ומגדול, איש חי רב פעלים, חכם דובר. והוא אומר שזה אפשר, והוא צודק. לא חייבים לפדות דווקא את הילד, לא לוקחים את הילד, לא... זה בין האבא לזה, אז הוא יכול. אז עכשיו אני שואל אתכם חברים, בסיפור שאני סיפרתי, שמו על השולחן את הילד שיצא שנייה, לא ראשונה. למה שהיא עושה עוד הפעם? הוא יצא ידי חובה. לא צריך שהוא יהיה. אה? לא צריך שהוא יהיה בכלל. זה נחמד שהוא יהיה, יש עניין במה הבית, בבנך או בזה וזה. סיבה לסעודה. כן? לא, סעודה בלאו הכי אפשר לעשות. זה לא קשור. סעודה אפשר, אין שום בעיה. אוקיי, אז אחרי שפתרנו את פדיון הבן, אני רק הערה קטנה. ממזר. צריך לפדות אותו פדיון הבן? בחור כאילו? כן, ממזר בחור. איך נוצר ממזר? אתה שואל איך הוא נוצר? המצווה באה בעבירה. תגיד לי, לממזר עושים ברית מילה? כן. עושים, עם ברכה או בלי ברכה? עם ברכה. אז כאילו, למה לא יעשו לו פדיון? נכון. אבל יש משהו במה שאומר חכם יצחק, יש משהו במה שהוא אומר, שלפדיון לא עושים לממזר, אם האבא שלו נמצא, הוא לא מברר. בית הדין, אבא שלו, שפודה אותו, לא מברך. זה כאילו לא ראוי לברך על דבר כזה. אבל כשבית הדין עושה, בית הדין מברך. האבא שלו לא מברך, אבל אחרים מברך. אבא מתבייש. כן, אבל אפילו אם הוא לא היה מתבייש, האבא לא יברך, כי זה כאילו, איך אומרים, עשה עבירה ויברך עליה. אבל אנחנו, בית הדין שאחראים עליו, הם כן מברכים. אוקיי, אז אחרי שאת... זה אבא שהוליד אותו עם אישה נשואה בשירו שלו? זה יכול להיות, אישה נשואה זה קשה למצוא שהיא... אבל זה פטר רחם שלה כאילו, זה אפשרות? לא, כי אם זה... אבל אישה נשואה קשה מאוד לא... נכון. אבל קשה מאוד להוכיח, על אישה נשואה זה לא יהיה פשוט להוכיח שזה בחור וזה שלא, מפני ש... זה קשה מה שסיפרת, כאילו, מה אבא, מאיפה בא הילד הזה, מאמא הזאת, לא מאמא הזאת, כאילו. נכון, באיש אשת איש,
אבל יש ממזר גם מאח ואחות, ויש כל מיני, ממזר יכול להיות מהרבה, יש עוד כמה אפשרויות לממזר. כל הרעיון. אוקיי, okay, עכשיו אני רוצה לספר לכם סיפור שהיה קרוב אליי. אדם עבד במשך 7 שנים במקום עבודה. אחרי 7 שנים שהוא נמצא שם, הסתכסך הוא והבעל הבית, הסכסוך התחיל בקטנה. כן, הוא התחיל בקטנה, כן, כן. יעקב אבינו עבד 14 שנה, הוא התחיל עם 7. כן. הסתכסך עם בעל הבית חזק מאוד, ובאיזשהו שלב הוא אמר לבעל הבית, אתה יודע מה, עזוב, לא רוצה לקבל ממך שום דבר, עזוב, אני הולך לשלום, תעזוב אותי. אני עוצר את הסיפור ואני שואל אתכם. זה שהוא אמר, עזוב, אני משחרר, לא רוצה ממך שום דבר, זה שחרור או לא שחרור? לא. זה לא שחרור. שבן אדם אומר מתוך כעס מס, זה לא שווה שום דבר. אוקיי. אם הוא ירצה לבוא אחר כך לקבל את המשכורות שמגיעות לו וזה, רשאי. קיבל את המשכורת שלו. פיצויים? לא קיבל. חיכה עוד 7 שנים, זה כבר מזכיר לך עוד יותר את יעקב. חיכה עוד 7 שנים, אחרי 7 שנים השניות, הוא נזכר מה עם הפיצוי. שנייה. אחרי 7 שנים הוא אומר, מה עם הפיצוי? הוא אומר לו, בוא נלך, מה שיגיד בית הדין לעבודה, אני אתן. הוא אומר לו, בית הדין לעבודה, אין. אחרי 7 שנים יש חוק התיישנות. אתה לא יכול לתבוע עכשיו את הזה שלך. הוא אומר לו, הבן אדם, אתה שומע למה שבית הדין לעבודה אומר? אתה דתי אתה? מה אומרת התורה על הדבר הזה? אז באתי במיוחד לשאול את הסנהדרין של כפר סבא. יוש מידעת. נכון. זה יוש מידעת. כאילו, בדעת מתייאש מזה, וויתר על זה. אחרי זה פתאום הוא אומר, טוב, אני לא מידעת. אז זה לא מידעת. נכון, זה יוש מידעת. ככה אני מידעת. או, אז משהו בסיפור לא ברור, לפי איך שאני שומע, איך שאתה אומר את התשובה. הוא אמר בהתחלה, אני מוותר על הכסף. על המשכורת, לא רוצה ממך. הוא לא ויתר, הוא אחר כך טבע את זה, הוא נתן לו. כי זה לא נקרא ויתור אמיתי, שבן אדם אומר דברים בשעת כעס, זה לא שווה שום דבר. אז הוויתור, שימו אותו עכשיו בצד. הפרק השני, הסוגיה השנייה, עברו 7 שנים. חוק התיישנות. הוא לא טבע את זה במשך 7 שנים. אחרי 7 שנים, בוקר טוב, התעורר, והוא רוצה לקבל את הכסף שלו. בית הדין לעבודה אומר, לא מגיע לך שום דבר. מה אומרת התורה? באתי לשאול אתכם. פיצויים, פיצויים, זה לא מגיע מהתורה. זה גם מנהג המדינה. אם המנהג קבע, אז גם השישנון אותו דבר חלק. התורה דין, אלה, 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 איזה בן אדם, איזה אנשים יש לכם פה שאתם, איך אומרים? זה, כן, אתם... מה הוא אומר? אני רוצה לחזור לכם מה הוא אומר. זה לא חלק מהשכר התקני של ה... הוא רוצה להגיד... אשר מתחיל לחפור לי קבר כבר. מה הוא אומר? מה אשר? מתחיל לחפור לי קבר כבר, אני מספיד. לא, זה רק מקצת שבחו. זה רק מקצת שבחו בפניו. הרב, אני מסביר לך למה לא מוכן לשאול. בחוזה, כשבן אדם כותב חוזה עם מפעל, הפיצויים זה חלק מהשכר שלו. פשוט הוא מקבל אותם בצורה אחרת, אבל זה חלק מוחלט של השכר שלו, לפי החוזה שהוא חותם על מעביד. שזה תוקף תורני מוחלט מבחינתי. אוקיי. אז אתה טוען שמגיע לו. אוקיי, אבל עברו 7 שנים. היה מגיע לו. תגידו לי... אני רואה, יש פה סנהדרין, יש פה סיור מוחות. ברוך השם, ברוך השם. שאפילו מחיר. ברוך השם. הרב יכול יש לגבי כתובה, אם זה עבר 25 שנה, אז הוא יכול לדרוש את זה. אלא אם כן... אבל איזה... אני לא יודע מה להגיד. אני לא יודע מה להגיד פה. כולם פה, יש דין כזה, הוא צודק. יש דין שבכתובה אחרי 25 שנה, אני לא יכול לדעת, הוא צודק 100%. רק שהדין הזה של כתובה הוא מיוחד, כי אנחנו אומרים שמסתמה, תוך כדי היא אכלה גם כן מהבית, היא אכלה מהזה, אז לכן היא לא תקבל. זה דין מיוחד.
כאן מדובר על בן אדם שהיה לו פיצועים, הוא לא מימש אותם. אומר מעוז ומגדול חכם דובר, אומר, תשמע, הבן אדם הזה, אנחנו נותנים לו את מה שאנחנו נותנים, לפי הבדין לעבודה, שקבע שנותנים פיצועים. אז איך אומרים, הפה שעשר, הוא הפה שהתיר. אבל הפה שעשר נצמד לתורה כבר. הפה שהביא זה כבר שכרו, זה לא... הוא הצמיד אותו לתורה. זהו. אז מה שאומר חכם יצחק הוא משלים, זה באמת, זה טוב פה להביא את השאלות האלה. משום שכל אחד פה עוזר בעניין. זה באמת טוב. מה אומר חכם יצחק? הוא אומר דבר נכון. אם הסיבה שאנחנו, תקשיב טוב, זה נוגע למה שאתה אמרת קודם. אם הסיבה שאנחנו נותנים פיצויים, זה בגלל שבית דין לעבודה פוסק שצריך לתת פיצויים, אז באמת, הפה שעשר הוא הפה שהתיר, אז לא צריך לתת. אבל אם אנחנו נותנים פיצויים לא בגלל בית דין לעבודה, לא בגלל שזה חוק המדינה, אנחנו נותנים פיצויים בגלל שזה מנהג המדינה. לא חוק המדינה, אלא מנהג המדינה. מנהג המדינה זה אני ואתה והוא, ויש לו תוקף תורני. יש לו תוקף תורני, אז אחרי שעבר שבע שנים אין חוק התיישנות, כמו שהוא אמר, ויש רק בכתובה, כמו שאתה אמרת, וכיוון שכך, מגיע לו כל הכסף. לכן, צריך לדעת איפה לטבוע. יש פעמים שיגיע לך לבית משפט יפסיד, ילך לבית דין ירוויח, צריך לדעת איפה לטבוע. אני אסביר לך מה ההבדל. יש חוק שלא הפך להיות מנהג, דוגמה לדבר. אתה היית מתווך פעם. כן. המתווך, לפי החוק העכשווי, הוא צריך להחתים על כל דירה שזה. ואם הוא לא החתים ובסוף נסגרה העסקה, אי אפשר, הוא לא יכול לטבוע כסף. יבואו לבית משפט הקונה והמתווך, והקונה יודע, אני, הוא עשה לי את התיווך. בית המשפט יגיד, חתמת או לא חתמת? לא החתמת, לא תקבל. זה מה שקורה היום. אבל ביני ובינך, רוב המתווכים מחתמים על הדירה הראשונה, על הדירה השנייה, על הדירה השלישית. אחרי שהם רואים שהבן אדם כבר נוסע איתם ברכב ועוברים מדירה לדירה, הם לא מחתמים אותו על כל דירה מחדש. זה כבר הופך להיות אמון. הרבה פעמים, הרבה מהם ככה. זה נקרא שיש חוק, אבל המנהג הוא אחר. ולא החוק קובע, המנהג קובע. החוק, אתה יודע שגם ברמב״ם יש, הרמב״ם מדבר על תקנה שעשו בדין, ולא התפשטה בציבור, אינה תקנה. אי אפשר לתקן תקנות אליהם כן הציבור קיבל אותם. אז אותו דבר כאן, אם החוק הוא לא יתקבל, אין לו משמעות אמיתית, אין לו כוח אמיתי. אז סיכום הדבר, בית הדין לעבודה יכול להגיד מה שהוא רוצה, אבל אין חוק התיישנות, הוא יכול לדרוש את הפיצויים שלו ועד הסוף, אבל כאן מקום איתי להעיר תשומת לבכם. יש חוק קלוקל במדינת ישראל. שכשבן אדם הוזמן לבית המשפט ולא בא, אז בית המשפט, הפקידה שואלת, כל מה שאתה אומר זה נכון, כל מה שאתה אומר זה נכון, כל מה שאתה אומר נכון, תחתום שכל מה שאתה אומר זה נכון, אוטומטית פוסקים לטובתו של זה שהגיע. זה שהגיע. דבר שהוא לא תקין, אין לזה שום... זה חוסר צדק, זה גזל, ואם קרה לכם דבר כזה, תדעו שאת הכסף הזה אסור לכם להשתמש, זה גזל, צריך לבדוק מה מותר לך לקחת, מה אסור לך לקחת, אבל אתה לא יכול לקחת חופשי הכל, זה לא תקין, זה לא על פי תורה. לא הבנתי למה במקרה הקודם, כן. אחרי שבע שנים, על פי דת תורה, לא על פי בית דין, כן. על פי בית דין, למה זה לא יאוש מדעת? כי הוא שבע שנים הוא כאילו יאוש מדעת, זה לא יאוש מדעת. תראה, אני אגיד לך משהו, לפני שאנחנו מדברים, אני רוצה בהשאלה את הכובע שלך. אני רוצה להשאיל ממך את הכובע שלך. חכה, תשמור אותו בינתיים אצלך. תאר לעצמך שאני לקחתי ממך את הכובע בהשאלה, ועברו שבע שנים ולא החזרתי לך אותו. זה אומר שהכובע הזה כבר לא שלך? ואם לא שאלת אותו ולא ביקשת אותו, זה אומר שהענקת לי אותו במתנה? לא נכון. לא נכון, לא שאלת כי אולי שכחת, אבל זה שייך לך.
זה שאני שתקתי, זה שאתה שתקת במקרה הזה, זה עדיין לא אומר שאתה ויתרת. נכון? נכון מוטי? גם א' ב' של משפט, צריך לשמוע את שני הצדדים, בצד אחד, אז אוקיי, אני הולך... לא, אתה עונה על משהו אחר, והוא העיר את ההערה שלו על משהו אחר. על שני מקרים, כן, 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 כן. זה על הצדק הזה, איך אומרים, הלא צודק. הוא אומר על זה שמחתימים בן אדם... כן, כן, זה בהחלט, כן, בהחלט לא צודק. שאלה לתיווך, אפשר? תיווך. היה סיפור שאני החתמתי מישהו, והוא לא רצה לשלם. הוא אומר, אתם לוקחים רק מצד אחד. כי הוא ראה שהוא... אנחנו, לא משנה, בקיצור הגענו, זה הגיע לבית משפט פה ושם. עכשיו, רצינו מעבר לזה, עוד כסף על הבזבוז זמן. השאלה אם זה ריבית או שזה... זה לא גדר של ריבית. הרב, השופט הדתי אומר, ריביס, ריביס, הוא אומר ריבית. אז הוא לא נתן, הוא בסדר, אבל... אבל השאלה אם הזמן שבטלים לנסוע לבית משפט, להביא, זה גם הטרדה בנפש. אני אגיד לך ככה, עוגמת נפש לא ברור לי שאני יכול לקחת, אבל ההוצאות והנסיעות וההפסדים שהפסדת ימי עבודה, זה עורך דין בוודאי. זה תביעות קטנה. לא, כל הדברים האלה זה בוודאי שזכותך לקבל, כן. יש בוודאי על מה לסמוך. אין לזה שום קשר לריבית. למה אין לזה קשר לריבית? מכיוון שזה בכלל לא הייתה הלוואה, אתה מבין? אתה עשית עבודה ולא קיבלת את העבודה שלך, זה לא קשור להלוואה. כמה אני מרוויח ביום? אני מתווך. כמה אני מרוויח ביום? תראה, אין לו יום יום... אז כמה אני מרוויח? זה השאלה. כמה אני מרוויח, איך אני אתבע עכשיו? סמים. כמה? לא, פועל בהם. לא, הם עושים יחסית, הם מסתכלים על ההכנסות שלו, על החשבון בנק שלו. כן, מסתכלים, כן. טוב, עכשיו אני רוצה לספר לכם סיפור אחר. תקראו את השכר היומי שלך. מכיוון שאתם דיינים מומחים, אני רוצה באמת עוד נקודה. מומחים. מומחים, כן. מומחים. לא מומחים, אלא מומחים. כמו שאומרים אצל האשכנזים. מומחים. היה ערב של שפרה ופועה. ערב שפרה ופועה עושים הרבה פעמים הגרלות, כל מיני כאלה, כדי להכניס כסף. הכסף הזה אחר כך הולך לעזור ליולדות, לקנות אוכל, להכין ארוחות למשפחה וכיוצא בזה. בייביסיטר וכן הלאה. כדי לעשות כסף, עושים הגרלות, מחירה סינית או כל מיני דברים כאלה. אישה אחת יצאה מהערב של השפרה ופועה, תופסת את הכרטיס שלה, אני אין לי מזל בהגרלות וזורקת אותו לפח. אני אין לי מזל בהגרלות וזורקת אותו לפח. אישה אחרת הלכה לקחה, נכנסה לאולם, עוד, איך אומרים, עוד הם מדברים והיא שומעת, כאילו, והיא שומעת את המספר הזה והזה, והיא זכתה ב... לא יודע מה, זכתה במשהו. הגיע הדברים לאוזני הזורקת. ואני באתי להתייעץ עם הדיינים של כפר סבא, מה עושים? למי שייך הפתרון? רגע, מי בא לרב? שעה, שעה, זה לא יכול לבקר. מי בא לרב לשאול על זה עכשיו? הזורקת או... לא, הסיפור רק הגיע לאוזניי, לא מצד זה ולא מצד זה. יש תשובה במידת חסידות ויש תשובה במידת הדין, נראה מהסיפור הזה. מידת הדין היא לא צריכה, זה מידת חסידות. תפקירו לגמרי, לא עושה מה. נכון. אני רוצה לדעת מה אתה היית עושה. אני הייתי עם עושה. אתם רואים, תמיד אני אומר לכם שהוא חסיד. אתם רואים, הוא יהיה זורק ושנקח. אתה אומר שזה לא ויתור אמיתי, אדם זורק משהו לפח, הוא לא מתכוון ברצינות. אבל הוא רק אמר מילים שם, הוא לא זרק לפח. אתה לא יודע אם הפח הזה הוא פח של משרד שזה רק מיירות יש שם, או שזה פח של בית שם? פח של אולם, אני לא יודע, זה... אני רוצה לספר לכם גמרא. הגמרא אומרת במסכת תוריות. מה הדין של שור... אני לא זכר לו, אפשר להגיד את זה, יש שם סיפור. של מה? סיפור
שהמזל שלו זכה לו. מזלו זכה לו. הוא זכה, זה היה מזל שלו. מה הדין של שור שהרג אדם? מה דינו? בתורה, זה כתוב מפורש בתורה, פרשת משפטים. סוקלים אותו. לקחו את השור הזה, בודדו אותו, בית הדין. שמו אותו, איך אומרים, כמו של המשטרה, יש חניון של המשטרה, יש חניון של בית הדין. כן. שמו את השור הזה בחניון של המשטרה, של בית הדין. ואחרי ששמו אותו שם, עוד חקרו ובדקו, ואז גילו שהעדים שהעידו שהוא הרג, הם עדים זוממים. אומרת הגמרא, מי שתופס את השור הזה ראשון, שלא. קודם כל תסבירו לי למה. הבעלים מתייאש, זה השור שלו, זה הולכים להרוג אותו. הבעלים כבר לקחו לו את השור, אומרים לו זה שור הנסכל. היו עדים שבית דין קיבל אותם כבר, שזה כן. אז כאילו נפסק הדין, הכל, כמו שאומרים, הולך על, על הכביש הזה ישר, שהורגים את השור הזה. רק רגע, אני רוצה קודם כל, אני יודע שזה שונה, אבל אני רוצה קודם לעשות... הבית הדין לא טעה. למה לא? לא. לא, אבל הבית הדין... לא, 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 לא. לא, העדים, אז איך... לא, לא, מוטי, תבין. כתוב בתורה על פי שניים עדים יקום דבר מוחלט. אני עשיתי את ה... עשיתי חקירה ודרישה והם ניצחו. אחר כך הגיעו עדים אחרים שהם אומרים, עזבו, החבר'ה האלה היו איתנו בכלל. באותו זמן שהם אומרים שהם ראו את השור בכפר סבא, הם היו בכלל בחוץ לארץ, הנה הדרכונים שלהם, בכלל לא היו פה. מביאים עדים שהם לא היו פה בכלל. הם תיאמו גרסאות בהתחלה. אז הם עשו גרסאות. אז מבחינת הבית דין, אני לא יכול לבוא לבית הדין בטענות, הוא עשה את שלו. אבל אחר כך התברר שזה מזוהר. אומרת הגמרא, תרוץ מהר, תתפוס את השור. כי הוא הפקר. בעלים כבר אין לו, ולהרוג אותו כבר לא צריך. והוא מותר באכילה. והוא מותר באכילה, אז הכל בסדר, אתה יכול לקחת אותו. אז עכשיו בואו ננסה לראות האם המקרה הזה של השור דומה לפה. יש פה בן אדם, קודם כל נלך שלב שלב, בואו נראה אם זה דומה לכאן. יש פה אישה, זרקה את השטרות שלה, היא הפקירה את זה, בא בן אדם אחר, אישה אחרת, תפסה את זה, הפקר, כמו שהשור הפקר, גם השטרות האלה הפקר. היא חשבה שלכאורה אצלה, זה לא באמת ייאוש מלא כמו שם. אתה רוצה להגיד שזה לא כמו השור. כן. תסביר לנו למה, אבל תעשה, אני רוצה שתעשה ככה עם האצבע. אז בעצם זה סגור, הפסק הוא פסק אמת. אז רגע, אז אתם מסכימים ממה שהוא אומר? זה מה שאתה התכוונת להגיד? לא כל כך. אני עכשיו קצת לא בטוח עם מה שאני אומר. אוקיי. אבל בתוך הדברים שאני שומע מהרב דובר, יש לי, הוא לא אומר את זה, אבל אני שומע מתוך דבריו, מה יוצא? שיש מקום לחלק ולהגיד, אם ההגרלה כבר הייתה והיא לא ידעה וזרקה את הכרטיס לפח, היא לא ידעה שההגרלה הייתה. היא הייתה, נגיד, בשירותים, ההגרלה כבר הייתה והיא זרקה לפה. לבין כשההגרלה עדיין לא הייתה בכלל. מה ההבדל? אם הייתה הגרלה... אם ההגרלה הייתה, היא כבר זכתה, מן הדין זה שלה. אחרי שזה מן הדין שלה, היא זורקת את זה. בסדר, אדם זורק, מה אני יכול לעשות איתו? הוא לא הלך לבדוק. זכותה היה לבדוק, היא לא בדקה. אז היא ויתרה גם על זכות הבדיקה, למה לא בדקת? אבל אם ההגרלה לא הייתה עדיין, אז לא היה פה עדיין משהו חלוט. לא היה פה משהו סגור. אז היא אמרה, אין לי מזל. אבל מי אמר שבאמת היא ויתרה? למה היא זרקה את זה? למה היא זה בפח? כן. זה, אבל מה אם זה?
שהמוחלט אצלה אישית זה מוחלט. אתה רוצה להגיד שבכל מקרה היא הפסידה? לא, עכשיו אני חושב על זה בצורה שונה, כי אם היא מגיעה למצב כזה שהיא זורקת את זה, כן. אז זה כאילו אצלה מוחלט לגמרי, אין אפילו אחוז אחד שהיא חושבת שהיא תזכה. כי אם היה אחוז אחד אפילו, הייתה כן משאירה את זה. אבל... אפילו לא הייתה בודקת. תגיד לי, אז בשביל מה היא קנתה כרטיס? זה גם אני, בגלל זה, כל מקרה זה לא... למה היא קנתה כרטיס? כשאתה אמרת סברה מאוד חזקה, כשהשור נפסק בבית דין שהוא הולך לסקילה, זה משהו שמבחינתנו הוא חלוט. כן. אבל כאן זה חלוט? לא יכולה להיות בוודאות, מה אני אומרת, אני אשם לך ב-10 אלף שקל לאכור, אם לא זוכה, שאני לא זוכה. אז בואי, תקשיב, אם יש לך... תראה, אני תמיד יכול להגיד, אני לא מאמין... לא, זה כזה, אתה מבין כזה, אמרת יאללה, כאילו, היא לא חייבת... תקשיב, אם היה לה אחוז אחד... אני חושב, אני חושב, אתה לא מבטל. הייתה לוקחת לכיס, זורקת אותו בבית, או תוקעת אותו בכיס, ולא בודקת אותו בכלל. כי אחוז אחד יש לה רק. לא, אבל אתה כאילו לא יודע מה זה נשים, שהיא נמצאת בתנועה של ייאוש וזה, אז מה? דעתן קלה עליהן. בהפקר, במקום ציבורי בכלל. זה לא שאתה זורק אפילו בבית שלך. גם אם אתה זורק בבית שלך, לא הייתי אומר שזה מוחלט. אם אתה זורק את זה במקום ציבורי, כאילו, שכל אחד יכול לקחת, לדעתי זה מוחלט. אז אתה אומר שזה מוחלט. מה אומר מוטי? הוא לוקח את הבוסטר. אתה... היא באה איזה פח, פח ציבורי. היא באה לתרום כסף, היא באה לראות שזה... יכול להיות שקיבלה את הפח. בין היתר הרגע, זה נזק גריה. נכון. אז אתה אומר, בכל מקרה היא הפסידה. היא באה לתרום, לא בשבילה. תראה, אני בסוף אעשה מה שאתם אומרים. הרב, יש משהו הפוך בזה, אבל גם אפשר לומר. כן. שהוא, נגיד זה ברור. כאילו זה זה שהיא לא צריכה לקבל כלום, כי היא זה בא ממנה, היא קבעה. הוא בשור... הבית דין קבע לו. הבית דין קבע לו, זה... אפקר בית דין באפקר. מה? יש דין של בית דין אפקר, אפקר בית דין אפקר, בית דין יכול לקבוע על הנכסים שלך משהו. יש להם כוח כאילו. כן. אז אני רוצה להגיד שהקביעה שלה לא שווה שום דבר. ואילו הקביעה שלו... הייתי מצפה שדווקא אצלו זה לא יהיה הסכם. אוקיי, אתה מיוחד. טוב. יכול להיות שהראש שלו אומר אולי יבוא מישהו, אולי יבוא... מלחמים אבל לא יסתכלו על זה שאולי יבוא, הוא יעדים ויזימו אותם. נכון. אני יש משהו במה שאומר לגבי השור, איך, למה זה נהיה יקר הרי? זה שייך עכשיו לבן, כאילו, זאת אומרת, אני בא... משהו, אני חושב... למה זה לא שייך לבן? למה כאילו הדורל, מה ש... לא, הבית דין לא התכוון לזכות בזה. זה לא שגם, הם כאילו כאן אחריות של, הם כאילו, הם כאן אלו שמנהלים, הם אחרים על השור. לא, יש גם בעיה בהלכתית, שברגע שהם יוכלו לתפוס, אז זה ייראה כאילו הם עשו את זה. כן. לא, לא שהם זכו, בית דין לא. הם זכו, הם כאילו, הפוטוקוס עכשיו על זה, עד שיבוא הבעלים כאילו. אז בנוסף לזה שבית דין אביהם של יתומים, בית דין יהפוך להיות אביהם של שברים, זה חתיכת סיפור. חתיכת סיפור. אבל כאן היה כאן משהו שהבאתי בסוף לזה, אז כמובן שאתה מפסיד, הרי זה לא הבן אדם כאן... יש כאן איזה משהו שהוא עשה במזין שלא שמע על הסוף. למה קורה בעדים האלו, עדים זומים? צריך לקרוא להם עדים... מזימים. מזים, זה זה שאומר שהם לא היו... לא היו, כן. אז הם עדים מוזמים, הוזמו על ידי אדם. יכול לעשות לך משהו, זה פועלות ברע. עדים זוממים לעשות. לא, זוממים זה הראשונים שרצו לגרום. השקרנים, כן. שהם זממו לעשות את האחיו. עשיתם לא כאשר זמם לעשות לאחיו. טוב, אז אנחנו נשארנו פה בטקו. ובינתיים שהיא תשתמש במגייץ. בינתיים. המוציא מחברו עליו הראייה, את רוצה להציא ממני? אז... על מה זה היה הזכייה, לפי זה אפשר לדעת. לפי זה נחליט. טוב, אני עובר ל... אם זה מיליון שקל, זה לא מגרד, זה לא... חייב כניסה. טוב, ערב שפרה ופועה, מיליון שקל. קחו את הפרופורציות, חברים. טוב, עכשיו אני עובר איתכם, אתם בתור אנשי פרסומת, אתם רואים את הלוח שנה שעומד מאחוריכם שם על החלון, איפה שהייתי יושב פעם. אולי הרבה, שלום עם פול, לכן.
השאלה היא מהמקום. אז בלוח שנה הזה יש הרבה כסף. כל אדם שפרסם פה שם כסף. אני לא יודע כמה ביקשו, אבל מי שזה היה צריך לשלם. עכשיו, כשאתה הולך ואתה מפיק לוח שנה כזה, ואתה בא אל בעלי חנויות, ואתה אומר להם, בואו תפרסמו אצלי, הלוח שנה הזה יישב בבתים של האנשים, שנה שלמה זה יהיה תלוי להם בבית, הם יראו את העסקים שלכם, כדאי לכם לפרסם אצלי. אז אתה בא לבעל עסק ואתה אומר לו, כמה לוחות שנה יש כאלה שעושים פה? פה בכפר סבא? זה הלוח שנה הזה, כמה עשו? כמה? אולי אלף. אלף. כן. אלף, אולי. אוקיי. אז אני רוצה לגלות לכם משהו מעניין. כשאתה בא לבעל עסק, יש מין קונצנזוס כזה סודי שבעל עסק. הוא שואל אותך, כמה אתה מפרסם את הלוח הזה? אני רוצה לדעת אם משתלם לי לעשות. אם תגיד לו אלף, הוא יבין שאתה עושה 500. אם אתה רוצה שהוא יבין שאתה עושה אלף, תגיד לו שאתה מלפיס 2,000. אבל זה בנושא הזה סתם שבלי שאלת לגבי הפרסום על זה, שהרבה מה כן נחלו את הסכום, כי תמיד אנשים יודעים שאלה חצי. אז רק רגע, כדי שאני לא אתבלל, ואתה תזכור את השאלה שלך, עוד נסיים קודם כל עם הלוח שנה. אז עכשיו אני שואל שאלה, שאלה אמיתית. הלוח שנה הזה, אני יכול לבוא ולהגיד לבעל עסק שקר שאני מדפיס 2,000 או לא? עכשיו, אני שאלתי את השאלה בפשיטות, אני רוצה שאתם גם תנתחו לי את שני הצדדים לפני שאתם עונים תשובה. לא, השאלה אם זה חייל מנהג המדינה. הוא זורק כלל מנהג המדינה. אוקיי, שמעתי. מנהג המדינה, מנהג המדינה לשקר. ואם יהיה מנהג המדינה לרצוח ולאנוס, אז זה גם יהיה מותר. אני לא מסכים לזה, אני מוכר, אני כל היום מתקשר לעסקים בפרסום. או, הנה, יש לנו פה. וזה לא, אני לא מסכים. אני אוהב אותך, אני אוהב אותך. תגיד, אני רוצה לשמוע אותך, מאוד רוצה. כן, חשוב לי לשמוע. שמה? לימדו אותנו לשקר, אני לא עושה את זה. לימדו לשונה, מדבר שקר. אבל מה זה תעודות? לא חושב שזה מדויק. אז זאת אומרת, אתה לא רוצה לה... אנשים כי היום מבינים שמה זה איש מחירות טוב, זה לא מי שמוכר, זה מי שיש לו קהל שהוא איתו. ואם הם מאמינים לך, אתה אומר, לא מעניין אותי שתהיה איתי עכשיו, מעניין אותי שתהיה איתי קדימה, שלאורך זמן. ואם האדם שקרן, הוא מתפרק ממנו מהר. במילים אחרות, אתה רוצה להגיד שבלוחות השנה שאתה עושה... לא יודע, לא לוחות שנה, אבל פרסום. אז רק רגע, אני רק אסכם מה שאומר חכם יצחק. הוא רוצה להגיד שזה לא נכון הכלל הזה שאני אמרתי, שהם מבינים אוטומטי שזה חצי, זה לא נכון. זה מה שאתה אומר. אני אגיד לך מה, אני מדפיס 2,000. אני מחלק 500. אז מה? זה שאני מדפיס 10,000, אני בא ואומר לך, ואני מדפיס 10,000. נו, מוטי, מי זה הבן אדם המטומטם שידפיס 2,000 בשביל? אז אני אגיד לך מה. יש אנשים שהדפיסו כל כך הרבה, שכבר אין למי לחלק, אין מי שיקח. אז שנה הבאה הם כבר לא יעשו את זה. הם לא יעשו את זה שנה הבאה. אז אתם שואלים אותי רק על שנה אחת. אני שואל אתכם שאלות נצחיות, אתם שואלים אותי שאלה לשנה? שאלה, אני לא קשור לדעת. אני התפסתי, אבל יש לי למי לחלק. אז מה זה עוזר שאני התפסתי? אה? מה אומר הרב לב? עכשיו אני באתי ואמרתי... רב לב עייף. זה עונה. אני באתי ואמרתי לך, תשמע, אני מדפיס 1,000 חתיכות, אתה פרסמת. אבל אני מחלק רק 100. אתם יודעים שיש אנשים שהם גם יודעים לעשות כסף, והם גם חריפים בתורה. אז אחד בא ואומר לי... וגם ישרים. ישרים זה עוד מטטה, תגיד. נסגפתי קצת. עכשיו אתה תגיד. הוא אומר לי, תשמע, בחסידות כתוב שיש הבדל בין לשון הקודש לבין שפה הסכמית.
למשל, שולחן, זה בלשון הקודש שולחן, האותיות האלה מחיות את השולחן פשוט. כי זה יש לו שייכות עם האותיות שין, למד, חט, נון. כן? אבל אם אני עושה באנגלית טייבל למשל, אז זה רק הסכמי, כדי שנבין על מה אנחנו מדברים. זה שולחן, או ביידיש טיש. זה רק הסכמי. הוא אומר, כבוד הרב, שאתה נמצא בבית שלך ואתה אומר 1,500, אתה מתכוון ל-1,500. כשאתה אומר 3,000, אתה מתכוון ל-3,000. אם אתה תגיד על 3,000, 1,500, אתה שקרן. אבל כשאתה יוצא לשוק, כשזה רציתי לשמוע את איציק, עוד מעט אתה תראה, מה הוא מסביר לי? כשאתה יוצא לשוק, כשאומרים 1,500, פירושו 750. המילים 1,500 קיבלו דיאטה וקיבלו קיבוץ. זה לא שאני משקר, אני לא משקר, הוא אומר לי, זה שפה הסכמית. 1,500 הפך להיות 750. וכשאני אומר 1,000, אז 1,000 פירושו, 1,000 פירושו 500. זה פירוש, זה הפירוש. זה לא שאני כאילו מרמז, זה הפירוש. אז כדי להבהיר לאנשים שמבינים שזה הפירוש, אז אני אומר להם בשפה שלהם, אני רוצה להגיד להם שאני באמת עושה 1,000. איך אומרים בשפה הסכמית 1,000? 2,000. זה הטענה שלו, הלמדן שלנו. אתה לא קונה את זה בחצי שקל. אז זהו. אני לא האמנתי לזה מההתחלה. כי אני שאלתי את עצמי, מה אכפת לך לבוא ולהגיד לבן אדם, תראה, כולם ככה מבינים, אבל אני אומר לך שאני מתכוון באמת. אני מתכוון באמת למספר הזה. כולם חושבים שמתכוונים גם השקרנים. גם השקרנים. אז בכלל שלא יתרום להם, אם זה עד כדי כך שלא יתרום בכלל. מה רצית להגיד? אני מכיר את הנושא הזה בספציפית. כן. אני לפחות לא נוהג ככה, אבל אני גם לא יודע, לא נראה לי שבעל עסק נוהג, אני לא יודע מה זה חילוכות שנה עובד. אבל גם שחילקו פה, היה פה עיתון כל הכפר נסגר לא מזמן, היה עשרות שנים, לא יודע, אבל 20, עכשיו. עכשיו, גם שהם חילקו, הם אמרו, אנחנו חולקים לבתים, מדפיסים ככה ככה עשרות אלפי זה, אבל היו הרבה ערימות שהיו מונחות. זרוקות בקרני רחוב. אפילו הם מניחו בכוונה, כי אנשים היו לוקחים. אבל לא, אני לא יודע שהיו אומרים שקר מתוך ידיעה שזה שקר. גם האנשים שעבדתי, אני לא יודע, זה משהו שהוא חדש לי. אולי זה רק הקרנים שאני לא מכיר. אולי זה רק במגזר החרדי שם, אני לא מכיר הרב, אני לא מכיר. לא, זה באמת הנכון שאת הלוח שנה או את הדינר או את הזה עשה חרדי, אבל אנשי המקצוע שהוא ביקש את התרומות הם לא היו דתיים דווקא. והם אמרו שככה נוהגים להגיד 1,500? לא, אני קיבלתי את השאלה מהגרפיקאי שעשה להם את העבודה. והם כאילו דרשו ממנו שכשהוא עומד מול הזה ושזה, אז שהוא יגיד כפול. והם הסבירו לו למה, מכיוון שהם מבינים ככה הפוך. והוא שאל אותי אם זה בסדר. אני פחדם אופי, שם את זה לי שומע. כשמישהו אומרים לו 1,000, הוא מבין שזה 500. אני יודע שבמחיר, כשאתה אומר למישהו 1,000 שקל, הוא אומר לך זה 500, זה 700, זה כן, תמיד אתה... זה, אתה יודע מאיפה זה בא לנו? זה בא לנו מהערבים, הסגנון הזה. זה? לא, הבא, תמיכה 2 שקל, אני לא ביקש 100. רק בגלל שאתה בחור טוב. כן. אני זוכר את זה בעצם לחמי, אני חושב איזשהו שעה פעם. שמישהו בא לכיס. כן. אתה כבס אחד בזמנו ב-700 שקל, והוא יצא את הרפק גם. כן. של ערבי שיבוא לקחת, הוא לא הסכים לקחת יותר מ-300 שקל, כאילו הוא שלם יותר מ-300 שקל. הערבי? הערבי, כן. זה הרבה 300 שקל. כן, הוא לחצו אותו, לחצו אותו, לחצו אותו, וגג, הוא הסכים ל-300 שקל. ואחר כך הוא הולך למכור את זה ליהודים. הוא אומר, אני רוצה, הוא אומר, אני רוצה, אני לוקח את זה רק בכוח, זה... הייתי נוכח באותו נוכח. דו שיח, הזכה אותי עם ערבי. הוא 700 שקל, 700.
טוב, בסדר, אז אנחנו פתרנו את הבעיה. אני חושב גם כן, אני אמרתי שיגידו את האמת, וכאילו מי... יש מוסדות שמלמדים לשקר. אני הייתי במוקדי מחירות שמלמדים אותך איך לשקר, בשביל להביא את הבן אדם. תלמד אותנו. מה? לא, אני אומר לך, אתה פשוט אומר שקר, שאתה יודע שהוא לא נכון. נגיד חברות שעושים לך מבצע מכוניות באיזה חברה, והם אומרים לך, כל המכוניות במחיר זה וזה. איזה מכונית במחיר זה וזה? אם היא בקילומטראז' זה, מחיר רגיל זה יוצא בסוף. המחיר שהם מפרסמים הזול זה עם קילומטראז' 100,000, או איזה פגיעת שעשי, יש דרגות בשעשי, או כל מיני עניינים כאלה, וזה נשאר אותו דבר. והם אומרים לך, המטרה שלך שהבן אדם יבוא, על זה אתה מקבל את העמלה. אוקיי, טוב, סגרנו עוד עניין, ואנחנו עוברים, חברי הסנהדרין, אנחנו עוברים לנושא אחר. הייתה סבתא אחת, כמו שאומרת הגמרא, האי סבתא. הגמרא במסכת סוכה, האי סבתא. היה סבתא אחת שהיא הגיעה לגיל 70, באריכות ימים ושנים טובות. המשפחה החליטה לקנות לה סט של סידור, של מחזור, של כמה דברים ככה עם אותיות גדולות וגם עם כריכה מאור. לסבתא הזאת קוראים סבתא חנה. הביאו, קנו את הספרים, הביאו אותם אל ה... מטביע כדי לכתוב לסבתא חנה יקרה מהנכדים, משהו כזה. הוא טעה וכתב לסבתא חיה יקרה מהנכדים וזה וזה. אוקיי? עכשיו אחרי שהוא עשה את זה, החנות לא תקבל חזרה את הסידור. והם הפסידו, אז הם אומרים לו, תשלם. אבל הוא היה מפולפל. הוא אמר להם, תגידו, איזה כאילו נוסח הסבתא מתפללת? אז הם אומרים לו, נוסח אשכנז. הוא פותח, הוא רואה הסידור נוסח אשכנז, המחזור לא נוסח אשכנז. אז הוא אומר להם, על המחזור, אני לא צריך לשלם לכם. הסידור, עשיתי לכם הפסד. המחזור, בלב אחי לא הייתה יכולה להשתמש בו. אתם קניתם את הנוסח הלא מתאים, עשיתם לו הטבעה של זה, אני טעיתי בין חנה לחיה, אבל זה לא, אתם לא הייתם יכולים לעשות עם זה כלום. הם אומרים לו, היינו יכולים להחזיר את זה לחנות, הוא הלך ובדק, האם היית מחזיר את זה? זה היה אחרי 14 יום והוא לא היה מחזיר. לא, אם היה מטביע חנה, אני לא יכול להחזיר, זה לא משנה, את הראש שלהם. אם היה מטביע חנה, עדיין אתה גם נכון, אני לא יכול להחזיר. לא יכול להחזיר. זה עדיין טוב, לא משנה. עכשיו אני שואל אתכם, האם המטביע הזה, שיודע גם להטביע כסף, אתה משנה, הוא טעה בעבודה שלו. האם הוא צריך לשלם להם גם על הסידור, גם על המחזור? הוא צריך. אני אגיד לך גם למה. אם הוא היה מטביע נכון שהסידור הוא נוסח ספרד. אבל כתוב עליו לסבתא היקרה, למי הם יכולים לתת את זה? יחלקו את זה. יחלקו את זה. הוא מתעסק עם המקצוע שלו. אל תעשה את החשבונות שלי, המקצוע שלך להדפיס נכון. אם ישרנו את הגרפיקה אתה מדפיס נכון? זה הכל. ההתחשבנות שלי אחר כך עם החנויות, מה ישרת אליו? ולערבב כמה עסקאות ביחד, לא? אני רוצה להגיד לכם שאני לא עשיתי לכם הפסד. מה? אני רוצה להגיד לכם שלא עשיתי לכם הפסד. אה, בזה שהוא מבקשים ממנו את הכסף? כן. הוא לא יבקש כסף על ההטבעה, אבל הוא אומר, תיקחו את המחזור הזה. אם הייתם לוקחים את המחזור שאתם קניתם, היא לא הייתה משתמשת. המחזור שאני הטבעתי, לא נעים לכם לתת. אז אתה אומר, אותו דבר אנחנו. אתה נותן את זה לשכנה של המתנה, אבל זה כבר לא יהיה שלו. אבל מה יהיה כתוב על המחזור לשכנה שלה? לסבתא חנה היקרה? נגיד והייתי כותב חנה. הם היו נותנים את זה לסבתא, והסבתא נותנת את זה לשכנה.
תגיד, מוטי, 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 יש לך, יש לך כזה סידור עם הטבעה? יש לי. יש לך. מי הולך ונותן סידור של הטבעה שלו לשכן שלו? מישהו שטעו, ועשתי לה אשכנזי, הוא לא ספרד, מה אתה רוצה? אז היא נתן לי לשכן הספרדי, מה אתה רוצה? אם היית מביא לה אשכנזי, היית שומע את זה בשבילה. כן, אבל מתנה... אתה הביאת לה סידור. אז על המתנה הזאת אתה רוצה ממני שאני אשלם לך על כל ההוצאות ועל כל האור ועל כל זה שקנית? זה מה שהוא אמר, אתה בעל מקצוע. אין שיש לו טענה, הוא לא גרם הפסד בהם. לא עשיתי לך הפסד. יש לו טענה, אבל אני לא יודע אם היא תופסת. לא עשיתי לך הפסד. מצד אחד אפשר לתקוע שהוא בעל מקצוע. אתה יודע איזה מזל שאני לא דיין. לא עשיתי לך הפסד, נו מה? תראו, בפשטות, אם בן אדם לא עשו לו נזק, אפילו רגע אחד זה לא היה נזק, ואני אסביר את זה קצת יותר בהרחבה. עבר ליד המכונית שלך מישהו, עשה שריטה קטנה. כמה שווה לתקן שריטה קטנה? תעזרו לי, כי אני לא... יש שריטה שאפשר להגיד כזה כמו טיפקס. מה זה? מה זה? כמה זה עושה? יש שריטה שצריך לעשות לו צבע תנות. כמה זה עושה? הוא שואל כמה זה עושה? שריטה קטנה, כמה עולה? שריטה מטלית. אוקיי. כמה עולה הוא שואל? שריטה קטנה. אחרי יומיים השתבח שמו, בא מישהו ועשה משהו גדול יותר. הוא הפעיל את הביטוח שלו, שילם על הכל. האם ההוא של השריטה הקטנה פטור או לא? פטור, זה בטל בשביל. קיבלה בדרך כלל מבין איזה לאותו אדם, זה אדם אחר. זה בטל בשביל. מה, שתי מקום ואחד מסדר את כולם. נראה שהגדול משלם. הגדול משלם? מה הוא השם על הקטן? אבל אי אפשר שניים. אני יכול לקבל משניהם? לא. למה לא? אתה לא יכול. זה נזק אחד. למה זה נזק אחד? בוא ברגע. שעשית לי נזק, הנזק הזה שווה 400 שקלים, אתה חייב לי 400 שקלים, נקודה. בוא ברגע. אני לא חייב לך 400 שקל, אתה לא תיקנת את הנזק. אני לא חייב לתקן, זה שווה 400 שקלים. לא מתקן. עכשיו בא השני, עשה נזק גדול יותר, הביטוח מוכן לתקן את הכל, יש לי שני רווחים. כן. תעמידו את האוטו שלכם איפה שעושים שריטות, תתחילו להרוויח! תתחילו להרוויח! זה הדין. עכשיו, לפי זה, זה דומה לסיפור שלנו? עם המחזור שטעות חנה חיה? זה לא דומה, מכיוון שהמחזור לא היה לו רגע אחד שבעל שימוש. פה, התאונה הראשונה היה רגע, 400 שקל, ואחר כך עוד 1,000 שקל. אבל במחזורים, מלכתחילה הם קנו את המחזור הלא נכון. לא היה לו רגע ששווה. אז יכול להיות שהוא צריך לפצט אותם בקצת, אבל קשה לחייב אותו בכל הסכום. למה חברת הביטוח לא משלמת לך 1,400? חברת הביטוח, למה 1,400? לא. לא, חברת הביטוח היא משחקת אותה לארג'י, היא עושה... לא, היא עושה רק אלה. היא מחליפה לך את ה... לא, לא, תגיד. אז לפי הטענה הראשונה, אתה אמרת שזה 1,400. היה 400, באותו נקודה, בלי עכשיו 1,000. כן. חברת הביטוח עקבה, אמרה זה הנזק, 1,000 שקל, שימה לך 1,000 שקל. למה אתה לא תורם, אתה אומר לה 400 שקל שהיה לך לפני שעתיים? כי זה לא הם עשו. לא, יש לך ביטוח. להפעיל את הביטוח על 400 שקל, לא משתלם לי, זה יעלה לי את הפרמיה, חבל. במקרה הזה זה משתלם. לא ניכנס לזה. אני מספר לך מעשה שהיה, אני מספר לך. אתה עונה לי. רגע, זה מעשה שהיה והוא קיבל 1,400 שקל? כן. כן. אוקיי, סגרנו עניין. אנחנו עוברים לנושא אחר. רגע, מה, עכשיו באמת מה הדין
אם אני שרדתי לך את האוטו, אמרתי לך, תיקח את הפרטים של חברת הביטוח שלי ותיגש אליה, הם ישלמו לך, אוקיי? הם מתקנים, הם לא משלמים. לא משלמים, כן. לא משלמים. הם יתאפשו בך. באותו, אחרי שעה, נהיה לך על איזה יותר גדול. אז אתה כבר לא תתבע אותי, אתה תתבע אותו. אבל זה בגלל שחברת הביטוח מוכנה על הנזק הגדול לשלם גם את הנזק הקטן. הם לא יודעים, כי קודם הפח... הם כן יודעים, יש להם... אני אגיד לך איך זה היה. הפח נמעך, נמעך. עכשיו בא מישהו... הפח נשבר ואנחנו נמלטנו. איפה אתה יודע מה היה מוכן? אבל אני אתנגל באותו רגע, אני אתנגל... באותו רגע. לא משנה. אתה צריך להודיע לחברת הביטוח. שהיה לך כבר שריטה פה, ואם הם מוכנים לשלם על הכל, זה בעניין שלהם. לא, אבל אני אומר תוך שעה, אתה לא יודע לך לעשות כלום. מישהו מה נתן לך מה. נכון, אז החברת ביטוח השנייה שאתה הולך אליה עכשיו, אתה אומר, תשמעו, זה לא היה נקי, היה שם איזה מכה. אם הם, לא אכפת להם. אם הם מוכנים לשלם, משלמים. אני מנתן את החלק, אתה יודע, אני חושבת, כן. כן. אבל אתה יכול לדרוש את הנזק. אני יכול לדרוש את הנזק מהאדם הפרטי, הוא לא מחברת הביטוח הקודמת, חברת הביטוח הקודמת לא תשלם לך, אבל מהאדם ההוא אתה יכול לדרוש. אבל הוא נותן לך את הפרטי, אמר לך, הנה, אני מוכן לשלם. אבל זה לא יעזור, כי החברות ביטוח ביניהם, אם אחת לקחה את הכל, אז השנייה כבר לא תשלם. פה בעניין הזה, כן. שאלה, אם יש הבדל במקרה, נגיד על אותה דלת שתי מכות, אחת מכה קטנה, אחת גדולה, כן. או זה ברור שרק על, נגיד אני יכול לתבוע ממנו את ה-400 שקלים, נגיד את ה-1,000 שקלים מהחברת ביטוח. כן. פעמיים בערבייה. כן. עכשיו, אם זה היה בשתי גלטות שונות, אז לא תראה גם מקבל מחברת הביטוח שני דברים שונים. כן. נכון. נכון. זה דברים שונים. אבל הוא גם שמקבל, הוא יכול לבקש את הכסף כל הזמן. טוב, אני עובר, כן. אני עובר הלאה, אנחנו מתקשקשים יותר מדי. זה פשוט, ממשיכים הלאה. יום, כן, אולי הייתה ראשונה, אולי הייתה שנייה. אנחנו עוברים לאתרוגים עכשיו. נכון, מה הייתה השאלה שלך? כן. היה לך איזה סיפור, משהו. עכשיו, אני שמעתי שאמרו שמראו שהיה לנו מפרסם יותר כאילו, שנגיד היינו סיפורים כאילו, סיפורים יותר כאילו, הם מתמורגנים לזה בעצם, אני שרואים בעיתון, נגיד, ידיעה שהיו ככה אחד אנשים, אומרים לא היה ככה, היה חצי, זה לא נכון. אני לא יודע, גם אני שמעתי, אבל לא... לא, אני יודע ששמעתי את זה. לא, שמעתי את זה, לא עם... שמעתי, אבל לא מהמקום. לא, מהמקום, לא. שמעת אני טוב כבר חבא, שהרבי אמר זה הם לפרסם שם פרסומים, כמו שלפרסם בעיתון הרגילי, כי ככה אנשים יתרגלו. אוקיי, בסדר, זה כן. שמעתי, לא יודע את זה. אז זה כמה אנ לא, כתבות, כמו שהוא אומר, למשל, נגיד, היה שם, נגיד, 700 איש, נגיד, 1,000. כמו ש... הם יודעים, הם אנשים יגידו, אם פרסם שעון, אז כנראה שהיה רק 500. איזה עורתי, לא, אבל אני לא יודע, אני עוד פעם, באגרות קודש לא ראיתי את זה. מענות כתובים לא מצאתי, אז לא יודע. אם זה כינוס של השמאל, באים שלושה אנשים, קודם שלושה. או, הנה הוא מתחיל. אם זה כינוס של הימין, באים עשרה אנשים, קודם היה בן אדם אחד. איך אפשר בלי שמאל וימין? איך אפשר בלי שמאל וימין? טוב, חברים, די, אנחנו רוצים ללמוד משהו על אתרוגים. אתם יודעים שאתרוג הוא גודל, אבל אתה יודע שהחיתום של האתרוגים זה היום, אז אנחנו זה. אז האתרוג הוא גודל ירוק, אחר כך הוא מצהיב, לפחות בערך. כשרוצים להצהיב את האתרוג, יש כמה אפשרויות איך לעשות את זה. אפשרות מקדמת דנה זה לשים אותו בין תפוחים חמוצים, וזה עושה אותו. אפשרות שנייה, כן, אתרוגי, תפוחים. צהובים, צהובים הם חמוצים, נו. האפשרות השנייה,
זה להכניס אותו למקום ולהכניס גז שם, הגז מצעיב אותו. הבחלה. הבעיה בשני האופציות הללו, זה שהפיתם שלו הופך להיות מאוד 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 חלש, ובדרך כלל הוא נופל. אני ראיתי פעם שהכניסו עשרות, אולי ארגזים שלמים של האתרוגים, רצו להצעיב אותם בחדר גז. כשהוציאו אותם מהחדר, כבר הפיתם היה למטה. זה ההפסד היה של עשרות אלפי שקלים. כי הוא לא מחזיק מעמד עם מה זה. עכשיו, מעשה שהיה באדם שקנה אתרוג מסוחר, והסוחר היה אתרוג לא ירוק ככרתי, אלא בסדר, כשר, והוא רצה לעשות אותו צהוב, אז אמר לו המוכר, אנחנו שמנו ריסוס מיוחד, אני לא יודע אם יש דבר כזה, רק סיפר לי, ריסוס מיוחד שהפיתם לא ייפול כשתשים אותו בין תפוחים. יש דבר כזה? זה היפוקסי, זה היפוקסי. לא, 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 לא. לא, לא, ריסוס הוא אמר. ריסוס. הוא ריסס אותו בזבל. אתם אומרים את זה בתור אנשי מקצוע שאין דבר כזה? לא. בקיצור, עשה לו ריסוס, כך הוא אומר, אתה יכול לשים אותו בין תפוחים, יהיה לך צהוב. הוא שם אותו בין תפוחים ונפל לו הפיתם. באו לבית דין. הוא אומר, תביא לי את רוג אחר. הוא אומר, אני אמרתי לך תנאי שאני לוקח אחריות שלא ייפול לפיתם. אמרתי לך שאסור ריסוס, תבדוק, אסור ריסוס. אסור ריסוס. עכשיו, מה בית הדין פסק? עכשיו אני מדבר איתכם על בית הדין. בית הדין, המעשה שהיה והיה בבית דין מסוים. מה פסק בית הדין? אני רוצה שאתם תנחשו. לא מגיע לו. אתה אומר שלא מגיע לו, אוקיי. גם בית הדין פסק שלא מגיע לו, אבל השאלה היא למה. הנימוק. כי הוא אמר לו, אמרתי לו, אסור ריסוס. הוא לא שיקר אותו, זה נימוק אחד. עוד נימוק. בית הדין טען שכשאתה נתת לשים אותו בין תפוחים, יש גבול גם כן. כמה זמן לשים אותו בין תפוחים? יותר, פחות, אה? נכון. אז אני לא יודע, לך תבדוק. אני נתתי לך הנחיות איך לשים אותו בין תפוחים. אני לימדתי אותך איך, אתה באת עם ידע מוקדם שאפשר לשים בתפוחים ופחדת שיפול לך פתאום, אז אני סיפרתי לך שיש ריסוס. אבל את האחריות על זה אני לקחתי על עצמי, היה לנו איזה תנאי אחריות אפילו בעל פה, לא היה שום דבר. אז לכן אתה לא יכול לבוא אליי בטענות, זה איך אומרים, לא, לא, לא עניין שלי. עכשיו... אה? שמת יותר מדי חומצה? יכול להיות ששמת יותר מדי, אני לא יודע, אבל... עכשיו נשאלת השאלה ככה. מה היה אם האתרוג היה לי... זה סיפור מהסרטים. הוא רצה לעשות את האתרוג צהוב, והוא היה קצת, איך אומרים, קרביים עליזים, המוכר. אמר לו, תשים אותו במיקרוגל 7 דקות. הוא יהפוך להיות צהוב, חבל לך על הזמן. אחרי 7 דקות במיקרוגל, מה יצא? מבושל. שחור. זה כבר לא היה אתרוג. האם בעל הבית חייב על העצה הזאת שהוא נתן? להביא לו אתרוג אחר. הוא לא הגדיר באיזה עוצמה, אבל הוא חייב. יש כל מיני עוצמות, אבל אתם חושבים, למה חייב? הרי זה נראה. הוא לא נחשב מומחה, אז הוא לא מתחייב. זה בדיחה, זה דבר שהאדם היה צריך לבדוק אותו, אם זה תופס או לא תופס. כל שנות אתה צריך לבדוק בעצמך, ועוד על האתרוג, ועל האתרוג שקנית ביוקר. קשה מאוד לחייב על דבר כזה. זה לא טוב בבצל, שום משהו. טוב, אני שאלה אחרונה, אולי אחת לפני האחרונה, אבל שליח אחד בחוץ לארץ, שליח מה שנקרא מאוד איש מכובד, מסודר, מחופת,
יש לו אבא כזה, כזה קצת... עונן חלקית. לא, כזה איש מסכן, לא בדיוק מחזיק ראש מה שהוא עושה וזה. ויש לו בית כנסת, השליח, אבל הבית כנסת לא חב"ד, בית כנסת של אנשים שמגיעים בול בדקה, מתחילים להתפלל, שחרית, שבת. אבא שלו מגיע כמו איזה זה באז ישיר או באני לא יודע מה, מגיע מאוחר. עכשיו הוא תמיד ככה, כשאבא שלו מגיע, הוא קם, לכבוד אבא שלו שנכנס לבית הכנסת. אבל הוא שם לב שכל האנשים מסתכלים לכבוד מי הרב קם. והוא רואה תמיד שהם מסתכלים, ומיד אחרי זה על השעון. והוא שואל, האם הוא צריך להמשיך לכבד את אבא שלו בקימה הזו? זה לא מכבד אותו בכלל, שמסתכלים עליו ולא יודעים מתי הוא קם. כאילו זה הופך להיות, הוא לא נמצא שם כל שבת, הוא בא לפעמים להתארח, כאילו. אבא רוצה לכבד אותו, זה לא מכבד אותו. נכון, אני גם חושב ככה. כתוב שבמקווה אסור לקום. אני גם חושב ככה, אני חושב גם ככה, ואני מביא לזה קצת דוגמה, לא דוגמה, קצת דוגמה. יש הלכה שבהמה שהיא אוכלת, עובדת באוכל, לא תחסום שור בדישו, אתה צריך לתת לה לאכול. אם היא עוסקת באותו דבר, תן לה לאכול. מה קורה שהיא עוסקת באותו דבר, אבל הדבר הזה מזיק לה? האם מותר לך לחסום אותה או לא? כתוב בגמרא ובשולחן ערוך בוודאי. אני עושה את זה לטובתה. נכון שזה ציוו אותי לשמור, אבל... אני עושה את זה לטובתה. אני רואה, אני רוצה להשאיר לסל, סל, באופן שיוחדת, כמו מתרומה. נכון, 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 זה עצה טובה. אבל הוא לא חייב, לא חייב. פטור, מעיקר הדין הוא פטור. אז לכאורה גם פה עם האבא הזה הוא יהיה פטור גם כן. ואני עכשיו סיום, אני שואל שאלה על משטרה. פעם, אני לא יודע, אולי אתם לא מכירים את זה, אבל פעם היו אנשים פחות אלרגיים לאלימות קלה לילדים. היום העולם הפך להיות אלרגי מאוד מאוד, ואפילו אובר כאילו. ברמות מאוד מאוד גבוהות על מכות. אני קראתי מחקרים שזה בגלל שפה זה דור אחרי השואה, אז הם נכנסו למתח גבוה, הדור של המבוגרים, לא לגעת בילדים, לא זה, לא זה, וזה מזה צמח. אבל לא משנה כעת מאיפה זה צמח. לפעמים יש מלמד, הכרתי מלמד כזה, שנתן מכות לתלמיד, שבר לו את היד. למחרת הילד מגיע עם גבס, אז הוא מוריד לו עוד כמה מכות, שלא תחשוב שבגלל שבאת עם גבס אני... אז זה מלמד, אתה יודע, צריך לשים אותו במקום אחר. אבל אני אומר, יש פעמים שנותנים, אתה יודע, ככה קצת מכה פה בישבן וזה, כאילו בצורה שהיא לא יוצאת מהכלים וגם לא מסכנת. עכשיו השאלה היא, שואלים ההורים או המחנכים או הזה, האם הם מותר להם לדווח למשטרה על העניין הזה. מאיפה נוצרה השאלה הזאת? משנת, נדמה לי, 1980 ומשהו, יש פה חוק במדינה, שאם יש מישהו שידע על מישהו שחטף מכות ולא דיווח, הוא אשם. עכשיו, זה נמצא על כל אדם שיודע, אבל על מנהל מוסד זה לא משנה אם הוא ידע או לא ידע. זה באחריות שלך. כאשר אתה רואה שהמלמד או זה, מבחינה תורנית, קשה לי מאוד לדון על זה, משום שחוסך שבטו, שונא בנו, אנחנו, איך אומרים, היו דורות שלמדו את זה כפשוטו. לא רק שבט הלשון ולא רק זה, למדו את זה כפשוטו. הדור הזה זה לגמרי לא מקובל מסיבות שונות, יש לזה סיבות, יש לזה סיבות טובות. אבל האם אני יכול למסור בן אדם למשטרה על הדבר הזה? אז התשובה היא כן,
אבל רק בגלל שאתה צריך להציל את עצמך כדי שלא יבואו אליך בטענה. שאתה ידעת ואתה לא אמרת. הבן שלי פעם, כשהיה קטן, עלה על כיסא בשביל לטול ידיים. כן. הוא היה רחוק מהכיור, אז קירבתי את הכיסא לכיור בשביל שיוכל לטול על זה. אצלך בבית. כן, הוא נפל, קיבל מכה פה. במחרת הגננת אומרת לי, כי אני בא לקחת אותו מהגן, היא אומרת לי, עכשיו אני רוצה לשאול אותך שאלה. מה קרה? שאלתי את הבן שלך, מה קרה לו פה? הוא אומר, זה אבא עשה לי. מה קרה שם? אלימות! כן! התעללות בקטינים! לדווח. סיפרתי לה, קירבתי את הכיסא בשביל שיוכל ליטול ידיים, הוא נפל. ככה זה החוק, אני חייב, מסתערת. כן, אז אני חושב שכיוון שחלה חובת דיווח, על פי ההלכה אתה לא צריך להביא את עצמך לידי סיכון, אבל דבר ראשון, אני אומר לכם מתוך ניסיון, דבר ראשון צריך לגשת למנהל, ולהודיע לו, כי אחרת הוא נמצא בסיכון הכי גבוה שיש, המנהל, אם הוא לא זה. ואני לא מדבר כעת מבחינה הלכתית, אני מתיר את זה מבחינה הלכתית בגלל שאתה לא יכול לחייב את עצמך ולהביא את עצמך לידי סיכון. האם על דבר כזה שלא מביא את הילדים לסיכון, האם על זה צריך לעשות כמו שאומרים עסק, זה כבר סוגיה בפני עצמה. לא... כן, אנחנו נמצאים בדור כזה. טוב. שומרים לשריפת חמץ. שומרים לשריפת חמץ. בטח, רבי חנניה בן עקביה. חבר'ה, יישר כוח חורף. לבוא בחורף שאנשים באים לישון וללמוד תורה, זה מגיע לכם גן עדן העליון והתחתון. תבואו גם שבוע הבא.